בסיבוב השלישי בפלייאוף הביסה מכבי תל אביב 5-2, ברק יצחקי, דבור צמד, ייני ואלירן עטר כבשו לזכות הצהובים. המשחק הזה יצא לו לדרך, עבירה ראשונה, הכדור יהיה של מכבי תל אביב. טיבי, אלברמן, רדי, מסית את זה טוב, יש נבדל, ריצה בנבדל. כן, התקפה ראשונה מהירה, נגיע בכדור, אלברמן, רדי, כניסה מהירה של פריצה, אם היה נשאר, נתעכב עוד שנייה, הוא היה בקו אחד ויכול לקבל את הכדור מול השוער. הוא היה עושה אולי את השער המהיר ביותר שנכבש העונה בליגת ווינר, ליגת העל. קליבט, יחד איתו גם טיבי, הדור הזה יוצא לחוץ, הוא יהיה של מכבי תל אביב. תראה, הדקות הראשונות יהיו מאוד חשובות מבחינת סכנין, כי מכבי תפתח טוב, היא תפתח בלחץ, היא תרצה לכבוש שער בשביל להחזיר לעצמה את הביטחון ואת ההרתעה מול סכנין. מצד שני, סכנין צריכה לסגור נכון ולהיזהר בעיקר בחלק האחורי. מכבי תל אביב, מכבי חיפה, הפועל תל אביב, והיום הזה גם בני יהודה מבטיחות לעצמן את הכרטיס למשחקי הבית העליון, בית שימנה 6 קבוצות, יהיו 10 משחקים בבית הזה. בני יהודה היום היא מנצחת, עולה ל-38 נקודות, בינתיים גם חולפת על פני קריית שמונה עד שתשלים את משחקה מול רמת השרון, משחק שיתחיל בעוד 3/4 שעה. בינתיים אבל בני יהודה עם 38 נקודות בפנים, נשארו שני כרטיסים לבית העליון, אחד מהם יחולק היום במשחק בין קריית שמונה לבין רמת השרון, ואחד מחכה כנראה למחזור האחרון, כנראה. אבל את סכנין כל מה שמעניין זה הבית התחתון ואיך נחלצים מהמקומות הלא נעימים. יואב זיו עם כדור החוץ של מכבי תל אביב. חלילה. ליפלו. חלילה. אלירן עטר יחד עם ויצמן, עטר ראשון, ויצמן שני. ויצמן גם עושה כמעט את המקסימום, שולח את הכדור קדימה. שימו לב לכמות השערים שכבשה מכבי תל אביב, יותר מכל קבוצה אחרת בליגה, 53 שערים. לעומת זאת, לבני סכנין יש את ההתקפה הדלה ביותר בליגה, וההתקפה הזאת כבשה רק 25 שערים. היא והפועל חיפה הן שתי ההתקפות החלשות בליגה. אז עודד, יש לנו מפגש בין ההתקפה הכי התקפה לבין ההתקפה שעומדת במצב של שער למשחק. מה זה אומר? הייתי אומר את זה גם הפוך, גם על ההגנה של מכבי תל אביב שהיא ספגה 20 שערים מהמעט בליגה מול ההתקפה של סכנין שהפקיעה מעט שערים, ולכן היתרון הוא ברור, מכבי תל אביב יש לה, היא הרבה יותר טובה, הרבה יותר איכותית בכל פונקציה למגרש בסופו דבר, אבל מה שיקבע זה המשחק עצמו. לא, אבל בכל זאת מכבי חיפה ספגה פחות ממכבי תל אביב, וגם לעומת זאת הפועל אקו ספגה יותר מבני סכנין, בכל מה שקשור להתקפה זה ממש בולט. כן, נכון, זה בולט מכל הבחינות, גם בצד ההתקפי של מכבי מול ההגנה של סכנין, וגם בצד ההגנתי של מכבי מול ההתקפה של סכנין, ולכן הפערים הם גדולים. אם מכבי תשחק את המשחק הרגיל שלה, אני לא חושב שצריכה להיות לה בעיה היום מול סכנין. פריצה. בשעה 3, זה משהו כמו שעתיים ורבע
לפני שריקת הפתיחה כאן למשחק בדוחה, כבר ראיתי בלב ליבה של סכנין אוהדים של מכבי תל אביב מטיילים. כשהמועדון הזה רץ, מוביל את הטבלה ועושה דרך לאליפות, אז גם אובדן הגביע נשכח על ידי אותם מועדים שהגיעו לכאן, ממלאים, כמעט ממלאים, יציע מאחורי שערו של וינסנט אניימה. זיו שוב מגיע גם אל הכדור הזה, קסום, העבירה היא על, שלו על זיו. זה המאזן של אוסקר גרסיה בכדורגל הישראלי ובקבוצת בוגרים בכלל, 17 ניצחונות, 2 תוצאות תיקו, 5 הפסדים. ויצמן, מיכה מגיע אל הכדור, שוב ויצמן, כדור חוץ. אלברמן, ייני, אלברמן, מיכה, מיכה אל הרחבה, רדי, הכיר טוב מאוד את העמדה הזאת, שהוא ניסה לבעוט, כבש ממנה בעונה שעברה כמה וכמה וכמה שערים, כמה וכמה וכמה צמדים. טיבי, מיכה, רגל ארוכה של ויצמן, וזהו כדור קרן למכבי תל אביב. כן, אבל דקות ראשונות מסתמן יתרון בחלק ההתקפי, מכבי תוקפת, שולחת הרבה שחקנים, היא עוד לא הגיעה למצב ממשי על השער של קנדיל, אבל זה נראה ככה, ככה נראה גם שהתפתח המשחק. ערן זהבי עם כדור הקרן למכבי תל אביב, טיבי נמצא שם. בינתיים טיבי עושה את הדרך לחלק האחורי. תשמע עודד, העלייה הזאת של טיבי לעבר חלק המגרש של סכנין במטרה לכבוש, היא הפכה להיות סוג של ריטואל אצל כל הבלמים, שיש להם משחק ראש טוב, הם יכולים... אתה יודע מתי טיבי נתן גול בפעם האחרונה? תשמע, זה לא עניין של רק לתת גול, זה עניין של לקפוץ, להסיט, להפריע, סך הכל אם יש לו משחק ראש טוב. אבל יש בלמים, חסר מה עולה ועושה מזה גולים. טיבי עולה כבר 4 שנים ולא נותן גולים. בקריית שמונה באליפות, כולם נתנו גולים חוץ מטיבי. אתה יודע מה קרה, עד ששירן יני נתן את הגול, גם לא לקח חיה או עלה. לא, לא, לא נכון, לא נכון, לא, בכלל לא. וגם שירן יני לא היה בלם, משחק בחוליית הקישור כשהוא עלה בנוער. אני יכול להגיד לך שיש קבוצות, גם אנחנו בזמננו, ששחקנים עושים חסימות אחד לשני, ויכול להיות שלפעמים גם המטרה שלו לעלות זה לעמוד ולחסום לקראת שחקנים. אני לא יודע מה הם מתרגלים באימונים, אני בטוח שהם עובדים על זה במכבי תל אביב. רק שתבין שטיבי היה בקריית שמונה והוא במכבי תל אביב, ולפני זה הוא היה בביתר ירושלים, וכשהוא נתן את הגול זה היה כשהוא שחק בהכוח. תראה, אבל היום מכבי תל אביב, בגלל שהיא תוקפת עם הרבה שחקנים והקבוצות נגדה לא תוקפות עם הרבה, משאירות אולי שחקן אחד, אז זה מאפשר לו לעלות. לא צריכים להשאיר 3 שחקנים מאחור כשיש קרן, לשמור על שחקן אחד. אז זה מאפשר לעוד שחקן לעלות לחלק הקדמי, זה עוד שחקן שיכול להבקיע שערים, ולכן כנראה שמכבי עובדים על זה באימונים, וזה גם מה שהם עושים במשחקים. דיים קסום בהתקפה אל הרחבה, טיבי שם כדי להרחיק פעם אחת. עכשיו גרסיה. חלילה. ויצמן, ייני,
10 דקות ראשונות, 0-0 כאן בדוחה. טיבי, אלי רנטר, עותמן מולו, אלברמן, סאבי, רואה את מיכה, רואה גם את פריצה, מייעד את זה לפריצה, אבל ויצמן, קליבט, אלברמן, עותמן, קסום, יחד עם זיו, קרלוס גרסיה לחוץ. גרסיה אחד על המגרש, גרסיה אחד על הקווים, וגרסיה אחד על הספסל. זה שוויון? תראה מוטי, אנחנו לא התייחסנו לזה, ומעניין מה השופט הרביעי אומר. אניימה עלה לשחק עם חולצה צהובה, גרביים ומכנסיים צהובים, חולצה ירוקה. הוא צריך לשחק או עם הכל ירוק, או עם הצבע שהוא עולה. צהוב הוא לא יכול לשחק, עם מכבי משחקת עם צהוב. אני חושב שלפי, לדעתי, לפי החוק, תראה את השוער של סכנין, את קנדיל, הוא כולו בכחול. פה השופט הרביעי צריך להתייחס לזה, בטח גם השופט הראשון. זה חוק, אין מה לדבר, זה חוק בוודאי. ולכן אנחנו רואים את זה, אני מתפלא שהשופטים לא בדקו את זה לפני תחילת המשחק. עכשיו לשופט הרביעי גם יש מה להגיד. מיד תקבלו את וינסנט אניימה באופנה החדשה שלו. הנה הוא השוער שמכבי תל אביב היא הקבוצה השלישית שלו בכדורגל הישראלי. כולו בצהוב, הוא לא יכול היה לעלות כי מכבי בצהוב, אבל או הכל ירוק או הכל צבע אחר. עם הגבעת הכדור מוצאת את אניימה אל מיכה. חלילה נשאר מאחור. רדי. שלומי דורה יהיה ברבע גמר גביע המדינה, היריבה שלו תהיה קריית שמונה כאן. לא הגרלה רעה, אבל לא קלה. לא קלה אתה אומר? לא, ממש לא. אני חושב שקריית שמונה לאט לאט העסק שם מתייצב. מצד אחד, לקבל כאן בדוחה את אסי גלבוע זה בטח היה יותר נוח, ואולי גם את הפועל רמת גן, אבל מצד שני אפשר היה לקבל את ביתר ירושלים בירושלים ואת חיפה בחיפה. בינתיים חלילה עם הביתה גרסיה. לוקמן, קנאים. חמד גנאים. הפעם האחרונה שבני סכנין ניצחו את מכבי תל אביב, חמד גנאים היה זה שכבש את השער הראשון. במבחן בזק שעשיתי לו לפני הפתיחה, הוא ידע את הנתון הזה. ארבע עשרה דקות מהפתיחה, כדור קרן של סכנין, אניימה. חמד גנאים, זה כדור קשה? אני אמא מסתדר. זהבי. חלילה. קליבט. גיימי מתקל נקי ומחלץ נפלא. הנה למיכה, אבל ויצמן, איש המרכזי בעורף של בני סכנין, מחלץ. בינתיים עודד אנחנו מתעדכנים שמכבי תל אביב ביקשו אישור מיוחד
להופעה המיוחדת הזאת של וינסנט אניימה, והשופט זיו אדלר אישר להם. רדי! חוץ. ביתה ראשונה מסוכנת של מכבי תל אביב לעבר השער, אבל הכדור של רדי חומק ליד הקורה ויוצא לחוץ. כן, אז כמה מסוכן רדי שהוא בא מאחור, מכבי צריכה לשים לב לזה, להיזהר כשמכבי שולחת הרבה שחקנים קדימה, אז גם רדי יכול להצטרף מהקו אחורי. סך הכל אני חושב שבדקות הראשונות מכבי פתחה טוב, סכנין לאט לאט נכנסה למשחק, ואני מקווה שנתחיל לראות משחק הרבה יותר מהיר, עם הרבה יותר התקפות מסודרות, ואז גם אולי נתחיל לראות גם שערים. רנן ברנובסקי, אנחנו רוצים לבקר בספסל של מכבי תל אביב. אז תוכנית המשחק של מכבי הייתה לנסות ולהבקיע שער בדקות הראשונות של המשחק, אבל מה שאוסקר גרסיה לא אוהב זה שהשחקנים שלו מנסים בכל מחיר להעיף כדורים למעלה בכדורים ארוכים. הוא מבקש גם מגל אלברמן וגם ממהרן רדי, אולי זה שלך קודם? לא, תוכל להמשיך. הוא מבקש גם מגל אלברמן וגם ממהרן רדי להרגיע את המשחק ולשחק מסירות קצרות דרך האמצע, פחות בכדורים ארוכים לכיוון החלוצים. תודה רענן ברנובסקי, שישה שערים יש למהרן רדי במכבי תל אביב. את כל השישה הוא כבש בשישה משחקים שונים. כשהיו לו שישה שערים ראשונים בבני סכנין, הוא עשה את זה בשלושה משחקים, עם שלושה צמדים. אבל רדי באחת העונות הטובות ביותר שלו, מאז התחיל לבעוט, או אולי בעצם בעונה הכי טובה, נכון? כן, הוא הפך לשחקן משמעותי. כשאתה שחקן משמעותי בסכנין, והוא היה שחקן מאוד מאוד משמעותי בסכנין בעונה שעברה, זה קצת אחרת שבקבוצה מובילה שרצה לאליפות. אני חושב שרדי עשה קפיצת מדרגה גדולה כשהוא הגיע למכבי תל אביב וצריך להגיע לנבחרת. שחקן מאוד מאוד חכם, שחקן שבא מאחור עם יכולת ביתה אדירה, עם שחקן של נגיעה בכדור. אנחנו רואים את זה כמה הוא חשוב וכמה הוא השתלב מהר במערך של מכבי תל אביב. בעוד שלושה שבועות הוא גם אמור לשחק קרוב מאוד לקריסטיאנו רונלדו. גם אלי גוטמן בוטח ביכולות של מהרן רדי. עם מכבי תל אביב עם עוד התקפה, עם ייני שמוצא את מיכה. כדור של מיכה הולך פנימה, זהבי, ייני, זיו, מתוקל, קסום, אלי עותמן בעקבותיו, קסום יודע מול אלברמן, אלברמן בולם טוב, נשאר עם הכדור. ועל זה דיברנו בתחילת השידור על אלברמן. כשהמגינים עולים, הוא כקשר אחורי רואה מי עולה וסוגר אותו. החטיפת כדור עכשיו מקסום, כשזיו לא היה, זה התפקיד שלו. עושה את זה, יוצא מן הכלל אלברמן. ניחה, אחת הבעיות שיש לי עם אלברמן, בטח לעומת חלילה שהעמדנו אותם האחד מול השני, זה משהו לוקץ לו. גם קשר אחורי צריך לסגור עונה עם כמה כיבושים, ואצל אלברמן אני לא רואה את זה. בינתיים הקפאה. תראה, אתה לא רואה את זה אצל אלברמן, כי אלברמן היום בתפקיד שלו הוא לא צריך לעלות למעלה. בלעדיו מכבי יוצאת עם חמישה שחקנים, אתה מוסיף לשם גם את רדי וגם את ערן זהבי שהיום משחקים, וגם שני המגינים, אז הוא זה שיותר צריך לחשוב לנהל את המשחק ולראות מה קורה כשהמגינים עולים, את מי צריך לסגור מצד ימין או מצד שמאל, ובזה מתבטאת כל החוכמת משחק שלו, ראיית המשחק הזאת. אבל גם כל גרזן בעונה, אתה יודע, כובש, לאלברמן זה חלילה כזה, פה ושמה הוא, אני רואה, חלילה לא משחק בדיוק את הקשר האחורי שמשחק אלברמן, בסכנין עושה את זה לוקמן. חלילה משחק לפניו, והוא שחקן שבמשימות שלו הוא יכול לצאת קדימה. מי שיוצא עכשיו קדימה הוא מהרן רדי, הפעם מימין, ויצמן מחוץ לתמונה, והכדור הזה מורחק על ידי לוקמן לקרן, כדור קרן למכבי תל אביב. כן, מכבי תל אביב בשליטה מוחלטת, עם הרבה שחקנים קדימה, מניעת הכדור בשקט, זה עוד לא בא לידי ביטוי בשערים, אבל זה, אנחנו אומרים, זה עניין של זמן כרגע. מהרן רדי עם כדור הקרן, ייני נמצא שם, קרלוס גרסיה בתוך הרחבה, טיבי בתוך הרחבה, אתר בתוך הרחבה, טיבי נוגח! והנה, ואתה אומר, הנה טיבי כובש! ואתה כל הזמן אומר, למה הוא עולה? תשמע, עוד חודשיים יהיה ארבע שנים שהבחור הזה לא מפקיע. הוא כבש בהכוח נגד הפועל פתח תקווה 1-0, והוא חוזר לכבוש מכבי תל אביב.
טוב, אז קודם כל כנראה שטיבי שמע אותך, והוא אומר, הגיע הזמן, 4 שנים לא כבשתי, ומוטי לא ראה שער שלי, אז אני צריך להפקיע, אבל זה מתחיל מזה שבלמים עולים למעלה, ושכולם שמים עין על פריצה, האתר, על כל מי שעולה, ולפעמים אתה נשאר חופשי, ואנחנו ראינו כאן אחמד קסום, לא סוגר נכון בינו לבין השאר, נותן לו להגיע לכדור, וטיבי עושה מה שכל... וטיבי עושה כל מה שבלם עושה כשהוא צריך לעלות למעלה בקרנות. זהו הכובש מספר 14 של מכבי תל אביב העונה. בקושי יש כאלה קבוצות שכבשו 25 שערים, פה יש 14 כובשים למכבי תל אביב. טיבי מצטרף אל ה-13 האחרים שאותם מוביל כמובן אלירן עטר עם 21 שערים, אחריו דבור עם 7 ומערן רדי עם 6. 1-0 למכבי תל אביב. השער הזה ייתן הרבה שקט למכבי תל אביב, גם ככה היא שיחקה בשקט והיא שלטה במגרש. מצד שני זה יחית את סכנין, סכנין תצטרך לשלוח עוד יותר שחקנים קדימה. ראינו שקסום וקליבת כל הזמן יורדים אחורה לשמור על זיו ויני, ומתרחקים מהשער של הניימה, וסכנין כמעט ולא מגיע לשער. ולכן אני חושב שעכשיו לפחות אלה שמשחקים, אם לא יש שינויים במשימות שלהם, הם יצטרכו לעלות הרבה יותר קדימה, לנסות ללחוץ את מכבי בחלק שלה במטרה לחטוף כדור ואולי להתחיל לסכן את השער של הניימה. מיכה, זהבי, זיו, אלברמן בא לקבל, מרים את הראש, רואה את מיכה, גם את ייני, אבל הולך על האגף השמאלי, חזרה לזיו. זהבי, אלברמן, רדי. תראה, שוב, זה טעות של רדיון, אבל תראה מה קורה עם סכנין שמכבי מקבל את הכדור. כולם יורדים אחורה למרחק של 30 מטר מהשער של קנדיל. אף אחד לא עושה את הלחץ במטרה לחטוף את הכדור. וגם כשמכבי תעשה טעויות, אז כל המשחק מתנהל בחצי המגרש של סכנין. ולכן זה לא טוב מבחינתה. גם הבלמים, ויצמן ואבו סלח, צריכים לצאת קדימה, לדחוף את כל השחקנים קדימה, כי אחרת רוב המשחק יתנהל קרוב לשער של קנדיל, ואני לא רואה בכלל אם סכנין תוכל להגיע לשער של הניימה. הם לא כבשו מול מכבי נתניה ביום ראשון, הם לא כבשו מול מכבי חיפה לפני כן כאן. בני סכנין עם בעיית הפקעה רצינית, ושלומי דורה יודע. אנחנו נמצאים עכשיו בדיוק באמצע המחצית הראשונה, מוליכת הטבלה הגאה עם יתרון של שער אחד. גנאים, חלילה, עניין. היינו על הספסל של מכבי תל אביב, נהיה גם על הספסל של בני סכנין. ליאב נחמני, אנחנו איתך. ליאב נחמני, אנחנו מיד נשמע אותו. דיברת, אוקיי? עכשיו, רגע, זיו, עדיין זיו. ודומני שאם תהיה רשימה כאלה שבאמת מכינים באיגוד השופטים על הנפילות המיותרות, זיו יהיה ברשימה הזאת. ליאב נחמני, אנחנו איתך. כן, אז שלומי דורה, תוכנית המשחק שלו הייתה בעצם אותה תוכנית משחק של ביתר ירושלים והגביע, להישאר מאחורי הכדור ולעשות לחץ על מובילי הכדור של מכבי תל אביב. עכשיו הוא מבקש מהם אחרי השאר קצת יותר לצאת קדימה, בעיקר הבקשה מגיעה לכיוונו של חלד חלילה ואחמד קסום. בעיה אחת ששלומי דורה מזהה בהגנה היא כשאשר אלי עותמן עולה למעלה, אין מי שישמור את אלירן עטר, וזו בעיה מבחינתו של דורה. ויצמן ליד הכדור. בלו לא מגיע, קרלוס גרסיה. פריצה נותן קטנה לעלה אבו סלח, וזהו כדור חופשי של בני סכנין. ויצמן ממהר, לוקמן. לוקמן עם חמד גנאים. כדור של חמד גנאים אצל הניימה.
תשמע, הניסיונות האלה של חמד רנאים ושל חלילה קודם מרחוק, זה ניסיונות מעניינים, אבל לחשוב שאפשר להכניע את הניימה ממרחק של 35-40 מטר, זה לא קל, זה לא פשוט גם. ויצמן. קנאים, חלילה. אלברמן. ניחה. זיו. ניחה. עטר. ויצמן אל פריצה. ועכשיו הכדור נעדף על ידי קנדיל אחרי הבעיטה הזאת של אלירן עטר. המתפרצת של בני סכנין, אין לה מספיק שחקנים, רק בלו, ובינתיים ההגנה של מכבי תל אביב מסתדרת. הייתה כאן בעיטה נפלאה של עטר ועדיפה מצוינת של קנדיל. בכלל ראינו התקפה נהדרת של מכבי, בעיקר פרגון בין השחקנים. פריצה עומד במצב טוב, רואה שעטר נמצא במצב יותר טוב, מוריד לו את הכדור. זהבי אלייני, עבירה מאחור של קסום, יהיה כרטיס צהוב. צהוב מוצק לקסום. אני לא יודע, אני לא יודע, אתה יודע, אני לא בטוח, זה בכוונה בכלל. תראה, זה צהוב על הכשלה מאחור. תסתכל, תראה, הנה פה, גם תפיסה מאחורה, גם הכשלה, ותראה, עושה בשכל ייני, שיוצא מהר קדימה, גורם לכך שקסום ירד איתו, ובמצ'אפ קסום ייני, המשחק מתנהל בחלק המגרש של סכנין, ומרחיק את קסום מההתקפה. מסכים, מסכים, מסכים איתך. מיכה קדימה, בריצה מנסה להחזיר למיכה. זיו? לא ברור מה הוא רצה לעשות, אבל שוב, כשסכנין הולכת אחורה ומשאירה שחקן אחד או שניים קדימה, גם אין לה את האופציות לצאת קדימה. הכנה מאוד יפה של פריצה לאטר, אטר מוריד כדור מצוין, יכולת נדרת של קנדיל, צריכה למנוע את השער השני. פריצה, אבו סלח, קנאים, קסום, לוקמן, ויצמן, אבו סלח, עותמן, עבירה של זהבי, הכדור של סכנין. עלה אבו סלח, לוקמן, קליבט וחלילה בתוך הרחבה, גם ירו בלו אוטוטו הצטרף אליהם. כן, אבל שהכדור לא עובר את השחקן הראשון, אפשר לחטוף התקפה מתפרצת, וזה מה שמכבי עושה עכשיו. במתפרצת הזאת, עטר ויחד עם ויצמן, רגל ארוכה של ויצמן. לוקמן, חלילה, כדור יהיה של מכבי תל אביב. הערב הזה ויגן מארחת את ליברפול, 7:25 בספורט 2. הערב הזה גם הפועל תל אביב מול אשדוד בספורט אחת. 7. לוקמן.
במהלך הלילה. שריקה לעבירה, לטפל בשני השחקנים הפצועים. המפגש הזה שבין זיו לחלילה משאיר את השניים על הדשא. אנחנו רוצים להפנות אתכם אל בחירת השחקן המצטיין, ושימו לב, שימו לב, כדי להצביע אתם צריכים להיכנס לערוץ ספורט אחת בפייסבוק, להשתתף בבחירה, אחד מכם יזכה בנופש בישראל, אבל שימו לב, להיכנס לספורט אחת בפייסבוק. אקו 99 FM, הרדיו הכי טוב בסביבה. אקו 99 FM, שווה לחכות לסוף השבוע. בחודש ראשון מתנה, חייקו כוכבית 24-23. שלושים ואחת דקות. לפני 11 דקות נגח איתן טיבי, שער יתרון למכבי תל אביב, שהיה השער השני של המחזור, אחרי השער שנכבש בבלומפילד, בניצחון של בני יהודה 1-0 על הפועל באר שבע. וכך נקבע שקשטן בתוך הפלייאוף העליון, יחד עם פרדי דוד, אריק בנאדו וגרסיה ממכבי תל אביב. מכבי צריכה להיזהר מהמצבים הנייחים האלה קרוב לשער של הנימה, כי סכנין, אם היא לא מצליחה להגיע למצבים דרך משחק רגיל, מצבים נייחים היא מאוד מסוכנת. יש לה גם את אימור לוקמן, יש לה את אלה אבוסה, לעידן ויצמן שעולה למעלה, ירובלו עם הגובה שלו. צהוב אחד כאן במשחק לאחמד קסום, ועכשיו כדור חופשי של בני סכנין. שהיה שם כדי להרחיק. זה היה בדיוק אותו תסריט כמו קודם, שהכדור לא עובר את השחקן הראשון, ואז מכבי יכולה לצאת למתפרץ, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו. עכשיו אנחנו רואים את מהרן רדי. זיו. אלברמן. ייני ייני אלן ימה תשמע, זה מסוכן, אישו אחרון לא יכול להרשות לעצמו לנסות לעבור שחקן. כן, אבל לא, לא, הוא לא ישלט טוב על הכדור ולא הייתה לו אופציית מסירה, ולכן הוא לקח את האחריות והוא סומך, סך הכל טיבי יודע בדיוק מה הוא הולך לעשות, הוא שחקן חזק, הוא שחקן מהיר. למרות שזה מסוכן, לפעמים אין לך את הברירות. אה, גרסיה, נכון. זהבי. גרסיה. אלברמן. ייני. מיכה. טובול מרחיק. עד ייני. אלברמן. מיכה. רדי, ייני, אלברמן, אתר פנוי לגמרי באגף השמאלי, אבל אלברמן עכשיו רואה, אולי זה ילך דרך גרסיה. מכבי תל אביב מניעה את הכדור, סכנין הולכת אחורה, ובשום שלב הם לא מנסים לצאת קדימה ללחוץ, הרי תשעה מהשחקנים שלהם נמצאים בין השחקנים של מכבי שמניעים בקו החוץ. ברגע שמישהו יוצא, יוצאים שניים, שלושה שחקנים, עושים לחץ, מנסים לחטוף, יכולים לעשות התקפה. חמד גנאים. זיו. אתר. אבו סלח. דורחות של מכבי תל אביב
קנדיל נשאר בשער ויכול לקלוט את הכדור הזה. 10 דקות לפני תוספת הזמן למחצית הראשונה, שער יתרון של הצהובים מתל אביב. זיו אלברמן, רדי עותמן, לוקמן עותמן, יש עוד משהו שאני רוצה להתייחס בעניין של הרכב של מכבי תל אביב. תראה, היו הרבה משחקים שראינו את אתר משחק בקו ימין ודור מיכה בקו שמאל. בדרך כלל מיכה כשהוא בא מקו שמאל הוא מרגיש הרבה יותר נוח, גם תפקיד שהרבה יותר מוכר לו. בצד שני זה קצת פגע ביכולת המשחק של אתר. יכול להיות שגרסיה החליט היום שיותר טוב למכבי תל אביב שאתר יבוא מצד שמאל מול עותמן ודור מיכה יבוא מצד ימין. באיזשהו מקום זה לא משהו שצריך לפגוע באיכות המשחק של שניהם, אבל אני חושב שככל שיעבור הזמן ואנחנו רואים את שניהם פחות טובים ביכולת שלהם, יכול להיות שבכל אופן גרסיה יעשה את השינוי, יחליף ביניהם. אלירן עטר מול ויצמן, פריצה, זהבי, עטר, פריצה, קנדיל קולט. מה, אנחנו רואים רק את הסיום, את הביתה המעולה של פריצה ואת הצירה הנהדרת של קנדיל, אבל הם כל כך מסוכנים בחלק הקדמי, גם מאתר, גם זהבי שהוא קצת חלוד היום בתחילת המשחק, יכול היה לעשות הרבה יותר, הוא קיבל את הכדור לבד מול קנדיל והוא היה מכין לעצמו טוב, הוא זה שיכול היה לסיים את הפעולה הזאת. אבל פריצה, אני חושב, מאז שהגיע למכבי, כוח רציני מאוד בהתקפה. טיבי, זהו לוקמן, חלילה, לוקמן, חיפש את קליבט, גם מצא אותו, חלילה. שוב חיפש את קליבט, הפעם מצא את גרסיה. החלק החזק ביותר של מכבי תל אביב בשנה האחרונה, בשנה, הכוונה מפברואר שנה שעברה ועד סוף פברואר השנה הזאת, כמובן משחקי הבית. הקבוצה הזאת קיימה 16 משחקים, קיימה 17 משחקים בבית, ניצחה ב-16, הפסידה רק העונה לבני יהודה, וזה הישג ענק. זה 90, קצת יותר מ-94% הצלחה במשחקי הבית. הקהל הזה אוהב את בלומפילד, חלקו יושב בשער מספר 11. הוא השחקן מספר 12. 5 ניצחונות רצופים למכבי תל אביב בליגה. מי מדבר על הגביע? מי? ויצמן, ייני, כדור של סכנין, טובול, רדי, עלי עותמן, חדל חלילה, ג'קו ערפאת עושה תרגילי חימום. שלומי דורה לא רוצה שיהיה מאוחר מדי, אז הולך לצרף שחקן לחלק הקדמי של הקבוצה. כי עד עכשיו עוד יאמר שמאז בואו של ג'קו ערפאת לבני סכנין, זאת לא הצלחה גדולה.
כן. תראה, גם לא שיחק הרבה. העבר שלו בארץ הרבה יותר מפואר כשהוא שיחק, אבל הוא הגיע, הוא גם לא הגיע בטח בכושר טוב, לוקח זמן. מצד שני, גם אתה יודע, אתה בא לקבוצה חדשה, אז גם ההתאקלמות שלך. תשמע, מה שאותי מעניין זה את מי הוא יוציא. אם הוא יוציא קשר אחורי, אחד מהקשרים, או שהוא יוציא חלוץ, את קסומו, את קליבן. אני מניח שהוא לא יבצע את החילוף לפני סיום החלק הראשון של המשחק, אבל מעכשיו הוא נותן רמז לכל השחקנים שעל המגרש שאחד מהם לא יפתח את המחצית השנייה. אתה יודע שיש מאמנים שלפעמים מעדיפים להכניס שחקן בחמש דקות האחרונות של החצי הראשון בשביל כבר להכניס אותו לעניינים למשחק, ואז הוא ממשיך לעשות החימום במחצית והוא נכנס כבר לתוך המשחק מאשר להכניס אותו בתחילת המחצית השנייה, אבל נראה. ואתה בעד? אני בעד שאם החלטת שאתה רוצה להוציא מישהו במחצית וזה כבר החלטה, אז אין שום בעיה להכניס אותו גם חמש דקות לפני, לתת לו כבר להיכנס למשחק, להתחמם טוב, ואז הוא עולה למחצית השנייה. שש בעיטות של מכבי תל אביב לעבר השער של קנדיל, רק שלוש של בני סכנין. על משחק הראש אין מה לדבר, כי נגיחה אחת מוצלחת של האיש הזה, איתן טיבי, הוביל על היתרון של מכבי תל אביב בדקה ה-20. טיבי עכשיו שוב, אל זהבי. עטר, זהבי, ייני, רדי, מיכה, משתחרר מצוין, זהבי משאיר את זה לאלברמן, ואלברמן לאוהדים של בני סכנין. ואתה רצית כל פעם שהוא יבוא מאחור ואיבד, אבל זה בסדר, כי כשמכבי יוצא... אמרתי שטיבי לא כובש, נתן גול. אמרתי אלברמן לא קשר שכובש, אני כבר לא יודע מה יהיה עד הסוף. ותאמין לי שכבר ראיתי את אלברמן מהעמדות האלה מפקיע שערים נפלאים. הוא צריך להוריד את הגוף, אולי הוא קצת לחוץ, כי הרבה זמן הוא לא מגיע למקומות האלה, הוא לא בועט הרבה לשער, אבל זה בסדר שהוא עולה, זה בסדר שהוא עולה, זה במשחק ההתקפה. אתה יודע מי גם לא כבש מזמן, אני אמא. טוב, צריך פנדל בשביל שהוא חוש. לא, הוא לא בועט פנדלים. היו במכבי תל אביב פנדלים והוא היה למגרש והוא לא בעט. הוא לא ביקש, או שהוא היה באפריקה, אני יודע. פריצה. עטר. זיו. קנדיל נשאר בשער, מיכה מגיע אל הכדור, רואה את ייני. ייני רדי. שירן ייני. אל הרחבה, שוב קנדיל נשאר בשער וחלילה לא לוקח סיכונים, שולח את זה לקרן. הייתי אומר ככה, מכבי לא... זהו כמובן עלי עותמן, כן. מכבי לא במאמץ גדול, גם לא במשחק גדול, היא מחזיקה יותר בכדור, היא מניעה יותר נכון את הכדור, היא משחקת הרבה יותר נכון, ראינו את השילוב עכשיו של ייני ורדי, היא מגיעה בקלות לשער, אבל היא לא מספיק רעה ליד השער, אם היא תהיה קצת יותר רעה, אז גם יבוא השער השני. עכשיו כבר שומרים על איתן טיבי בתוך הרחבה, מהרם רדי הוא זה שיקביע את הכדור, נמצא שם גם ייני וגם פריצה. גם לוקמן שמרחיק, אבל ההתקפה עדיין תהיה של מכבי תל אביב עם מיכה ועם זהבי שמחפש את דבוקת השחקנים, מוצא את רדי. דקה וחצי לפני תוספת הזמן, אלברמן, ייני, זהבי, זהבי ישב בשבוע שעבר במסיבת העיתונאים המקדמת את המשחק יחד עם המאמן אוסקר גרסיה, קצת ביקר את המבקרים שלו. אבל אם דיברת קודם עודד על התאקלמות, גם לבחור הזה צריך לצאת להתאקלם, זמן להתאקלם. נכון, לוקח לו זמן. תשמע, אני לא אתפלא גם אם לוגס ייכנס על חשבונו במחצית השנייה. בכל זאת הוא משחק בקבוצה שהשוער שלה היה בשנה שעברה בליל והוא היה בפלרמו והבלם שלה היה בספרד או בקפריסין. כן, אבל גם לא לוקח זמן להתקם. אנחנו ראינו את זה שקרלוס גרסיה מחפש לו מקום בהרכב, פעם זה היה בצד ימין שזה לא צלח כל כך, עכשיו זה במרכז המגרש ליד אלברמן. עם הזמן אני מניח שסך הכל יש לו יכולות טובות לרן זהבי והוא יכול לתרום הרבה למכבי, אבל כל דבר בזמנו. בזמנו ובכושרו. אתה
הפועל אקו עולה ליתרון של 1-0 בחוץ מול הפועל רמת גן, וכאן דקה אחת תוספת זמן למחצית הזאת. זהבי אל מיכה, ייני חלילה, ירובלו מחכה לכדור הזה מקליבת, מקבל אותו, חילוץ נהדר של קרלוס גרסיה, חילוץ נהדר ומסירה גרועה מאוד של ירובלו, חלש מאוד ירובלו בתקופה האחרונה. הצליח לעשות משהו, אבל היום קסום חלש, קליבת חלש, ירובלו חלש, סכנין כמעט ולא מגיע לשער של הנימה. אני גם ראיתי אותם בנתניה והם היו חלשים וכמעט והם לא הגיעו לשער של נתניה, אולי בעטו ביתה אחת וזה כבר משחק שני, שבוע שעבר גם נגד חיפה, זה לא הלך כל כך טוב, הם לא הפגיעו. סכנין בבעיה בחלק הקדמי. הסתיימה המחצית הראשונה, 1-0 למכבי תל אביב, איתן טיבי בדקה ה-20 בנגיחה, אחרי השמצות הקשות שלנו. אנחנו מיד נראה את השער הזה של איתן טיבי. זיוודר מוכן, הצהובים מוכנים, הלבנים מוכנים, הצהובים ביתרון של 1-0, חלד חלילה, פותח את המחצית השנייה, עם כדור לוויצמן, שולח קדימה, קליבת לא מגיע, אלברמן דווקא כן, עוד נגיחה של חלילה, עכשיו טיבי. עותמן. אלברמן. הזה של הניימה. אתה יודע מה שאני רוצה להגיד לך, שבאותו משחק שבו איתן טיבי כבש את השער האחרון שלו לפני 4 שנים במדעי הסגולים של הכוח, אז המשחק הסתיים בניצחון 1-0. אתה מקווה שאני לא אסכים איתך, אנחנו נראה עוד גול פה, נכון? לא, אני רק רוצה לדעת אם באמת כל שער של איתן טיבי שווה 3 נקודות. יכול להיות שווה 3 נקודות, אבל אם עוד שווה. באנו וזהו, לא נראה יותר גולים בסכנין. אני חושב... כמוך, אני מסתפק בגול אחד, מה פתאום? אני חושב שאם מכבי תגביר את הקצב ותצא קדימה ותתחיל להניע את הכדור, וזה יכולה להפקיע את השער השני. גם סכנין היום, עם 2 שחקנים בחלק הקדמי, זה יותר משמעותי. גם ירובלו, יש לו עזרה של ז'קו ערפאת, אם היא תסרק יותר מהר, גם המגינים יעלו, עם עותמן יעלה וטובול שיודעים לעלות. גם היא מסוגלת להגיע למצב וגם לכבוש שערים. הזאת של, תראה, עודד, אתה בכלל הגעת היום למשחק עם כל כך הרבה אנרגיות חיוביות ועם תקוות כאלה גדולות, כאילו אתה הולך לשחק עם דוד לוי בחוד וגרייני מצד אחד ובן אילה מאחור, לא, הגעתי, הגעתי היום בתחושה שאנחנו נראה הרבה גולים, כמו שאני הגעתי בתור שחקן, וכמה כשראיתי גולים והצלחתי להפקיע, זה אף פעם לא הספיק לי, תמיד רציתי וידעתי שאפשר לעשות עוד ועוד ועוד. תגיד בסוף אולי גם מה אמרתי לך. אני יכול להגיד, אני יכול להגיד, לתת רמז ראשון שאני בדרך לארוחה על חשבונך. זה כן, אני יכול לתת רמז, אבל את התוצאה הסופית, לא סופרים את הכינוח רק במדרגות. אני אומר כשתשמע השריקה האחרונה, בינתיים מכבי תל אביב שולחת את שחקני הספסל שלה, גם אלה של בני סכנין, כדי לערוך תרגילי חימום, להצטרף אולי למשחק, כדי לתגבר. שתי הקבוצות האלה זקוקות לרענון, כי שתי הקבוצות האלה לא יכולות להתפאר במה שראינו ב-48 הדקות עד עכשיו. המון עיבודי כדור, הנה אחד מהם. זה דור מיכה שבא מצד ימין, והוא רואה את המגרש קצת אחרת כשהוא בא מצד ימין, ושהוא לא משחק בצד שמאל. חשבתי שאני אשאיר לו היום מפיברק זה יטויו, אבל אתה יודע מה, יכול להיות שעוד אני אשאיר לו. לך תדע, לא יודע. זהבי, עטר, יחד איתו אבו סלח, עטר מהיר. כדור שלו לפריצה, מה שהוא עשה מהאוויר. עוד שער, אולי את אחד היפים בליגה, אם זה היה מתלבש לו טוב, אבל כדור נהדר של עטר, הוא גם מעמיד את עצמו נכון.
אחד היפים בליגה. מה, אתה בא להעליב את לוגסי? תשמע, אם הוא מכניס את הכדור הזה משם, כדור מהאוויר, לשער של קנדיל, וזה שער, זה לא כמו השער של ון בסטן שראינו, אבל זה שער יפה. לוקמן, אנחנו נחזור עוד מעט לליאב נחמני כדי לשמוע את הדיווח על סכנין, בינתיים חלד חלילה. לוקמן, לוקמן לויצמן, טובול תופס עמדה, טובול מקבל את הכדור, רואה את ערפת, לכדור שלו יוצא לחוץ, ליאב נחמני, אנחנו איתך. כן, ראשית נפתח בסיבה לחילוף של אחמד קסום, הוא זה שלא כיסה את אחמד טיבי בכדור הקרן שממנו הובקע השאר, ולא ביצע את ההוראות הטקטיות שביקש ממנו שלומי דורו, ולכן הוא בחוץ. מעבר לכך, שלומי דורו אומר לשחקנים שלו בחדר הלבשה, אם לא תאמינו בעצמכם, לא תוכלו לחזור למשחק הזה. מכבי תל אביב לא ביום גדול, ואנחנו חייבים לנצל את זה. ליאב נחמני, תודה רבה לך. לא אחמד טיבי כבש את השאר, איתן טיבי. ואחמד קסום אכן עמד לידו ולא סגר אותו, ואם ההוראה הייתה, וזאת הסיבה שהוא מוחלף, השלומי דורה מחליף בעצם את קסום, לא על זה שהוא לא בישל ולא כבש שערים, אלא דווקא על עבודת המגננה שלו. בינתיים מהעבר השני, הניימה יוצא לא טוב, הכדור נעדף, היה לו מזל לשוער, וההתקפה עדיין לא הסתיימה. בני סכנין, עכשיו גרסיה מרחיק, עד ערן זהבי. אז אנחנו רואים שגם לסכנין יש דקות טובות בחלק הקדמי, שחמד רנאים עוזר ושני המגינים עוזר, ושיש תנועה, יש עוד שחקנים. פריצה! מחמיץ הזדמנות גדולה לעשות 2-0. איזשהו סוג של כיפאון בהגנה של בני סכנין. כן. והחלוץ, השוודי, לא היה נבדל עוד. לא, לא היה נבדל, אבל איזה טעות של אבו סלאח. פריצה עם הכוח שלו מעמיד את הגוף שלו בינו לבין קנדיל, ואבו סלאח לא יכול, גם, אתה יודע, לפעמים הביצוע לא טוב, אבל המחשבה, הוא ראה את קנדיל, הוא ניסה לבעוט כדור חלש. ראית, הוא לא ניסה לבעוט כדור חזק. כדור חלש ייכנס לשער, והיה קרוב מדי, ולכן גם לא היה לו מספיק, הוא לא בעט מספיק ברגש, ולכן הכדור עבר מעל השער. אבל זה טעות במרכז ההגנה של סכנין, טעות נוראית. בלו, לוקמן, חלילה, גנאים. עכשיו סכנין עם הרבה סכנים בחלק הקדמי, גם יכולה לעשות הלחץ, אתה רואה, עכשיו עושה את הלחץ על החלק האחורי של מכבי תל אביב, כי יש שם הרבה סכנים ואחד יכול לעזור לשני. אי אפשר לעשות לחץ עם סכנן אחד, צריך הרבה. איך שלא יהיה ב... שש הדקות הראשונות במחצית השנייה, בני סכנין יצא מחדר הלבשה אחרת לאותה בני סכנין שנכנסה אליו. יואב זיו עם כדור החוץ. עם מורו לוקמן. טובול אל ויצמן. טובול יכול להגביע עכשיו, עניימה יוצא, עניימה קולט. עניימה לקנדיל, זה מחוף לחוף. אני לא מאמין שזה יהיה הסיגון של מכבי, זה מה שאוסקר גרסיה רוצה, את המסירות הארוכות האלה לגרסיה שנמצא תמיד מול שניים, שלושה שחקנים. זה יכול לעבוד טוב פעם אחת, אבל זה לא צריך להיות סיגון למשחק. דיברנו כמה וכמה פעמים על ההדחה של מכבי תל אביב מגביע המדינה במשחק מול ביתר ירושלים. בשבוע הבא חוזרות שתי הקבוצות האלה לבלומפילד למשחק אחרון במסגרת הליגה הסדירה. מכבי תל אביב מארחת את ביתר ירושלים. זיו אלברמן, טיבי, איתן טיבי, רדי, גלישה של אדיר טובול, קצת מסוכנת. בחמישה הניצחונות הרצופים שהיו למכבי תל אביב, היא שמרה רשת נקייה בארבעה, רק בני יהודה כבשה מולה שני שערים,
שמכבי תל אביב ניצחה 3-2, אבל לפני כן הפועל אקו ספגה רביעייה, הפועל רמת גן ספגה שער אחד, הפועל תל אביב ספגה רביעייה, ורמת השרון שער אחד. משחקים בשיטת 4-1-4-1. מה שמפתיע במכבי זה שהתחילת המחצית השנייה הם שוב כמעט כמו במחצית הראשונה, לאט, היא מניעה את הכדור אבל היא מניעה אותו לאט, קצב המשחק שלה הוא איטי. חמישה ניצחונות האלה ללירן עטר, חמישה שערים. אלברמן, רדי, מיכה, אלברמן, זהבי, עטר פותח משמאל כדי לקבל, זהבי רואה אותו, אבל הולך אל המרכז, אל מיכה, אל אבו סלח, אלברמן, עטר, טיבי. מהרן רדי, כדור שלו שטוח ולחוץ. כדור חזק של מהרן רדי, אבל האמת שכנדיל סוגר עד הפינה. תראה, אבל הוא לא מגיע הרבה לסביבות ה-20-18 מטר לשער, אבל כשהוא מגיע ויש תנועה בחלק הקדמי שגורמת לכך שהוא מגיע עם הפנים לשער ואין שחקן הגנה של סכנין, הוא צריך לנצל את עוצמת הביתה שלו. פעמיים בעד לשער, פעמיים לא פגע במסגרת, אבל סכנין יצא במזל. עותמן עם הקבעת כדור, אלברמן היה כמו בלם כדי להרחיק. גנאים, לוקמן, חלד חלילה, טובול, אתר, אחר ביתר ירושלים מול מכבי נתניה, 20:00, שידור ישיר בספורט אחת, גם בספורט אחת HD. עותמן, אבו סלח, בלו, ערפאת בנבדל, עטר, זהבי, פריצה, עטר רוצה את הכדור, פריצה רואה אותו, רצה לשלוח לו, אבל אבו סלח שלח רגל. כן, ועכשיו ראינו את היכולות של מכבי תל אביב בחלק הקדמי, כשהיא רוצה להניע את הכדור, יכולה להניע אותו מהר, ראינו פה פרגון בין פריצה לעטר, יכול היה ליוות לשער, אבל התנועה היפה של עטר משכה אליו את אבו סלח, השאירה לבד את פריצה, מכאן יש מקום ליוות לשער, והוא יודע והוא מסוגל ליוות לשער עם רגל שמאל, פעם הוא ניסה לפרגן לאטר. יש גם כדור טוב ששולח אירן זהבי לפריצה. מנצ'סטר יונייטד עולה ל-2-0 מול נוריץ', ומהרן רדי רוצה לעלות את מכבי תל אביב ל-2-0 מול סכנין. הוא מוצא את אטר, אבל יש שריקה של אדלר, הכדור של בני סכנין. אני צריך לראות את זה שוב, כי לא נראה לי מפה שאטר היה בנבדל. קודם כל ההתקפה הזאת, אחר כך ההתקפה שהייתה. פריצה בתוך הרחבה, גם רדי. רדי מקבל. הנה, עוד את עטר לא בנבדל, תסתכל. עטר לא בנבדל? לא, עטר לא בנבדל. עטר לא בנבדל. בלו. טיבי כבר היה עכשיו, הוא מוצא את עותמן,
קליבת פותח מימין, עותמן הולך על ביתה! הלו, הלו! תשמע, ביתה יוצאת מן הכלל של עותמן, אף אחד לא יעשה, אבל ממרחק הזה, אני אמא, איזה קור רוח. רואה את הכדור, אפילו לא עודף אותו, הוא תופס אותו. זה אני אמא. עותמן הולך על ביתה, יופי של ביתה של אלי עותמן. נמה חזר אל בין הקורות אחרי למעלה מחודש וחצי היעדרות במכבי תל אביב. היה שותף לניצחון 1-0 מול רמת השרון. היה גם שותף להפסד 0-2 מול ביתר ירושלים בגביע ביום רביעי. מה שמכבי הבינו בכל מצב שיש להם מחליף מצוין, ברק לוי הצעיר. חוץ מגיא חיימוב שנמצא באי השכן כאן ועושה חי. סלח, ויצמן, בלו, קליבת מחכה לכדור הזה בתוך הרחבה, מגיע, לא! מואנס דבור עומד להצטרף למשחק של מכבי תל אביב, סגן מלך השערים של הקבוצה אחרי אלירן עטר, יש לו 7 כיבושים. עכשיו פריצה! זהבי לא מגיע, דור מיכה מגיע ולא מצליח לעשות מזה שער, כדור קרן למכבי תל אביב. נראה לי שדור מיכה היה מפקיע את השער, אולי היה נשאר, אבל שוב, פריצה נהדרת של פריצה, כמה שהוא חזק הבחור הזה, כמה שהוא מפרגן לחבר'ה שלו בהתקפה. ההזדמנויות שמכבי מקבלת בדקות האלה חייב להתבטא גם בשערים. אי אפשר שמצב כזה דור מיכה ואלי רנטר לא עושה מזה שער. כדור הקרן, פריצה! ערבי של השוודי, מכבי תל אביב עם 2-0 מול בני סכנין, כשפריצה מגיע בעיתוי הנכון, שולח את הרגל וכובש. טוב, אז הפעם פריצה לא מפרגן, הוא כובש, שער שני ממצב נייח, שער שני מקרן, שוב אף אחד לא עומד על יד פריצה, אין שחקן בינו לבין השער, זה א' ב' שמלמדים במחלקת הנוער, זה לעמוד בין שחקן לבין השער, להיות עם שחקן, מיד צריך לשמור על פריצה, אני לא יודע, מקווה שהוא ימשיך לשחק ולא יוציא אותו בגלל הדבר הזה. בסופו של דבר, שער יפה, שער נהדר, שער של... אני תמיד הייתי אומר שהשערים מהסוג הזה זה שערים של סקוררים שיודעים שמחכים לכדור וכשהכדור בא ברגע הם מוכנים בשביל להכניס אותו פנימה. רענן ברנובסקי, אנחנו איתך. כן, אז חילוף האמת אולי מפתיע משהו במכבי תל אביב מיד עם כיבוש השער השני, חילוף שהיה מתוכנן עוד לפני כיבוש השער, מונס דבור הוא זה שנכנס ואלירן עטר מפנה את מקומו ויורד לספסל. תשמע, האמת היא שאם אתה שואל אותי זה באמת חילוף מפתיע, אבל זה לא מפתיע כי אם מכבי מובילה עכשיו 2-0 ומונס דבור נכנס לחשבון אלירן עטר שבאמת לא היה טוב היום, אז אולי גם קרלוס גרסיה מנצל את זה שאחרי כל כך הרבה תקופה ארוכה שאלירן עטר שיחק כל כך הרבה הוא גם ייתן לו לנוח היום. לנוח? למה לנוח? תשמע, כששחקן משחק הרבה משחקים והוא כל המשחקים משחק אותם משחקים שלמים, אני חושב שבאיזשהו מקום יכול להיות שמצטברת עייפות. לא, יכול להיות שיש לו עייפות, ואז קרלוס גרסיה נותן לו בדקה ה-62 לצאת לנוח קצת, זה לא נורא, אני לא רואה בזה כדבר פסול. בוא נחזור אל רדה פריצה שקובע 2-0 למכבי תל אביב, השער הרביעי שלו בארבעה משחקים. הוא פתח את מסכת ההפקעות בדרבי מול הפועל תל אביב, קבע 2 שערים לרשת של דלה איינוקבה מבני יהודה בניצחון 3-2, והיום שער רביעי שלו בליגה, 4 משחקים אחרונים, 4 שערים. פריצה מסתמן כאחד התגבורים הרציניים
שהשיג אוסקר גרסיה לחלק השני של העונה. בינגו אמיתי, אני חושב שבריצה, שחקן יוצא מן הכלל. תשמע, קודם כל, בכוח שלו ובנוכחות שלו. גם היום אנחנו רואים 5 איומים, 3 למסגרת, שער אחד. כשהוא לא, בו, לא כובש, אז הוא מבשל עם המון המון פרגון. הוא לא בא בגיל 32 לגנוב פה את ההצגה, הוא בא להיות חלק מקבוצה שרצה לאליפות. בינתיים יש שריקה, אין כאן שער, אין שער. לא, יד ברור של מי זה, לוקמן. נותן את הכדור ביד, אני בטוח אפילו שאתה צריך לראות אם הוא שרק לנבדל או ליד. טוב, קשה פה מפה לראות. יש כאן שריקה ליד. מיכה. סיב. פריצה בין 32, בעוד 3 חודשים יהיה בין 33, שחקן עם עבר בסנדרלנד, באלבור, באנזה רוסטוק, ברוזנבורג, באלסינבורג. והוא יסיים פה עם עבר גם בישראל. הוא באמת עושה דברים נפלאים. כנראה שהוא יסיים עם אליפות בישראל. זיו. ויצמן, שוב זיו. כאן שוב את נגיעת היד של אימורו לוקמן. זה אפילו יצא בזול, יכולה לקבל כרטיס צהוב. זיו. קריית שמונה עולה ליתרון של 1-0 ברמת השרון. וברור שניצחון של קריית שמונה מבטיח גם לה את הכרטיס לבית העליון. זהו מחמוד אבס, לשעבר בהפועל תל אביב, שהגיע לבני סכנין עם הרבה מאוד תקוות. אחר כך צצו הרבה מאוד בעיות, חלקן כספיות, אבל הוא כאן. אולי הוא כאן גם כדי לשנות את צורת המשחק של בני סכנין היום הזה. לוקמן. עותמן. זהבי. חלילה. רדי אל אלברמן. זהבי. ערפאת. אלברמן. דבור. של דבור, הכדור של בני סכנין. ליאב נחמני, חילוף בבני סכנין. כן, שלומי דורה הולך על כל הקופה, מוציא את חלד חלילה ומכניס במקומו את מחמוד אבס, מבקש ממנו לנסות ולמצוא במדויק את אירו בלו, מה שלא עשו עד עכשיו החברים שלו לקבוצה. דבר נוסף מעניין, השופט הרביעי פנה לשלומי דורה לפני מספר דקות ואיים להרחיק אותו. הסיבה ששלומי דורה בסך הכל פנה לזיו אדלר ושאל אותו למה הוא עוצר כל הזמן את המשחק, פשוט אומר לו, אל תפנה לשופט הראשי, אם תפנה לו עוד פעם אני ארחיק אותך. שלומי דורה אומר לו, אסור לי לדבר עם השופט. כן, אז סכנין זה עוברת לשחק עם קשר אחורי אחד עם לוקמן, כל השאר, מחמוד אבס, חמד רנאים, ערפאת, קליבת ואירו בלו, 5 שחקנים בחלק הקדמי. אם מכבי תדע לנצל את זה במרכז המגרש ולשלוט ולצאת מהר, היא תוכל להפקיע עוד שערים. מצד שני, היא תצטרך מאוד מאוד להיזהר בהגנה, כי יש הרבה שחקנים של סכנין. המטרה היא שמכבי תהיה לצאת מהר, ואם היא תדע לצאת מהר, העורף של סכנין מאוד מאוד מדולל.
מוליכת הפרמייר ליג, מנצ'סטר יונייטד עולה ל-3-0 מול נוריץ'. וגם עם 5 שחקנים בחלק הקדמי, 5 שחקנים עם פוטנציאל לחיבוש, עדיין בני סכנין, קבוצה עם בעיה רצינית מאוד בחלק הקדמי. אולי זאת הצרה הגדולה שלה שהובילה אותה למצב שהיום הזה עוד עלולה למצוא את עצמה מתחת לקו האדום. תן לך, וזה ששלומי דוארה עושה את השינויים ושולח כל כך הרבה שחקנים קדימה, זה עדיין לא ערובה לזה שהיא תגיע למצבים בתוך שערים, להפך, שהיא משאירה הרבה שחקנים בחלק האחורי, מעט שחקנים בחלק האחורי, חשופה לקבל שערים. לא, כמובן, בני סכנין לא תמצא את עצמה בחלק, מתחת לקו האדום היום הזה, כי הפועל חיפה משחקת מול מכבי חיפה, וזה לא היום, אז... אבל בתום המחזור, כן. בינתיים מחצית במשחק בין הפועל אקו לבין הפועל רמת גן, האחרונה בטבלה ביתרון של 1-0 מול הרמת גנים. המתפרצת של בני סכנין, ולא מחכה לכדור, גם קליבט שמגיע אליו, אבל לא עושה איתו כלום בשלב הזה. עכשיו הוא צריך למצוא את ג'קו ערפאת. מוצא אותו. עותמן, לוקמן. קליבט. בלו. עותמן. זהבי. דור מיכה פנוי כדי לקבל. זהבי הולך פנימה על כדור לפריצה. רדי! יעלה ויבוא לו חילוף נוסף, הפעם במכבי תל אביב. רענן ברנובסקי, אנחנו איתך. אז המתפרצת האחרונה שהוביל לרן זהבי, הייתה בעצם המהלך האחרון שלו במשחק, הוא מפנה כעת את מקומו לגונזלו גרסיה. אוסקר גרסיה מבקש מגונזלו להחזיק כדור במרכז, הוא מרגיש שהשליטה קצת עוברת לרגליים של סכנין, מבקש מגונזלו לבוא אל הכדור ולהחזיק אותו במרכז השדה. כן, אז זהבי אמרנו, זה קשיי השתלבות, ייקח לו יותר זמן, ראינו משחק לא רע שלו, היו לו דקות טובות, אבל זה עדיין לא זה, הוא יכול לתת הרבה יותר. מצד שני, גונזלו גרסיה, שחקן שהתחיל את העונה בהרכב של מכבי תל אביב ולאט לאט איבד את מקומו, אני גם לא בטוח שהוא ימשיך, נכנס היום. תראה, להיכנס ב-2-0 זה כיף, אתה יכול להיכנס, אתה יכול לעשות הרבה דברים. מצד שני, גם הוא נכנס בלהחזיק את הכדור, אני מאוד מקווה שהוא לא יחזיק יותר מדי את הכדור, וינסה לשחק בתקופה האחרונה, כשהוא מקבל את הכדור, הוא ניסה הרבה דברים לעשות לבד. יש לו את היכולות לשחק משחק קבוצתי מהיר, מקווה שגם זה מה שהוא יעשה היום. 4-0 למנצ'סטר יונייטד מול נוריץ', מחצית במשחק באצטדיון על שם גרונדמן, 1-0 לקריית שמונה על רמת השרון. להזכירכם, בני יהודה ניצחה היום הזה 1-0 את הפועל באר שבע וקיבלה כרטיס לבית העליון. טובול, אלברמן, גונזלו גרסיה, עותמן, בלו בתוך הרחבה מחכה, יש נגיעה ואין כאן שום כדור עונשין מ-11 מטרים. זיו אדלר שמע במערכת השמע שלהם את בורנשטיין, אורן בורנשטיין, שהיה קרוב, הקרוב ביותר אל האירוע הזה, עם זווית הכי נוחה לראות. אנחנו עכשיו מכאן רואים את הקבעת הכדור של אלי עותמן. מה אומר עודד מכנס? פנדל ברור. בוא נראה אם זה ביד או בחל ביד, נראה לי שמפה זה ביד. רגע, לא, ממש לא, בחזה. חזה לא פוגע כדור ביד, תסתכל, לא ביד, בחזה. צודק, הכוון, שום פנדל לא היה. בהתחלה נדמה מפה שזה ביד. כדור הקרן הזה בינתיים. גם אם אני אראה את זה שוב, זה היה נדמה ביד, אבל רואים בבירור שגרסיה, שקרלוס גרסיה נוגע בכדור בחזה. אבל מוטי, שוב, ראית? זה התחיל מזה שאוסקר, לא אוסקר גרסיה, אני כבר עם הגרסיה, שגונזלו גרסיה קיבל את הכדור פה במרכז, במקום לנסות להרחיק את הכדור, כבר עוד ניסיון אחד להעביר, מפסיד את הכדור, מזה כמעט מכבי קיבלו גול. ועל זה אני מדבר, על הדברים הקטנים האלה. השעון עושה את שלו 17 דקות לפני תוספת הזמן, יתרון 2 שערים למוליכת הטבלה, מכבי תל אביב, חמד גנאים, פריצה נוגח פעם אחת, חמוד הבאס, יהיה כדור חופשי לבני סכנין.
מי חמד רנאים לוקח או עותמן לוקח, זה שני בעוטים טובים. עותמן מתחנן לבעוט, אבל מתרחק, כי האישור הוא לחמד גנאים לבעוט. אין להם השנה את רדי. הנה רדי פה. למרות שאם אתה שואל אותי גם חמד רנאים בועט טוב, יש לו בעיטה טובה, אבל נראה אם זה יהיה הוא או עלי עותמן. 22 מטרים מהשער של וינסנט אניימה, כדור חופשי של מחמוד אבס נמצא שם, גם גנאים, אבס רץ, אבס בועט! על המשקוף. תשמע, אני לא יודע מה להגיד על הביתה הזאת, אותי לימדו שביתה טובה זה שהכדור ברשת. זה היה ניסיון טוב, אבל לא ביתה מוצלחת. דור המבין שברכה לו ההזדמנות. גם סכנין מעלה קצת את האיומים שלה כלפי השער של מכבי תל אביב, יש לה יותר סכנין בחלק הקדמי, היא מנסה. צ'לסי ניצחה היום הזה 1-0 את ווסט ברום. יוסי בניון שלנו הפצוע לא שיחק, מה יהיה איתו לקראת פורטוגל? מה יהיה איתו? 3 נקודות לצ'לסי. רדי, ייני, פריצה. הוא יודע לשמור על הכדור פריצה, קשה מאוד לקחת לו כדור. גרסיה, תשמע, אנחנו נוהגים לקרוא לשופטי הקו כוונים או שופטי קו, אבל בעצם השמות שלהם זה עוזרי שופט. צריך פה לומר מילה טובה לאורן בורנשטיין, שבפירוש עזר כאן לשופט זיו אדלר בקבלת ההחלטה הזאת, כי ראיתי את השנייה, עשירית השנייה, שבה זיו אדלר מחכה לשמוע את עוזר השופט אורן בורנשטיין, הוא מחליט שאין כאן כדור עונשין מ-11 מטרים, ולאור העובדה שראינו שהכדור נגע בחזה ולא ביד של גרסיה, אז ההחלטה הייתה טובה של זיו אדלר בזכות נכון, הכוון אורן בורנשטיין. זאת מחמאה, כי אתה יודע שאתה אמור לשרוק ביתת עונשין מ-11 מטר, שבסופו של דבר לפעמים גם אחרי המשחקים, ואתה לא בטוח ב-100%, תמיד יש לך את הכוון כעזר נגדך, שיראה לך, שיעזור לך, ולכן אני חושב שהכוון היה בעמדת ראייה הרבה יותר טובה, זיו אדלר לא יכול היה לראות, כי הוא היה, כי קרלוס גרסיה היה עם הגב אליו, והעזרה שלו היא עזרה מצוין, בשביל זה הם רצים על הגב, בשביל זה הם עוזרים לשופט. אז א' א' לא' ב' לאורן בורנשטיין, שסייע לשופט זיו אדלר, חוזרים אל המשחק הזה, מציצים בשעון, ורואים שעוד 13 דקות וקצת. תוספת הזמן לשריקה האחרונה, ומכבי תל אביב עם עוד התקפה שפריצה בתוך הרחבה, גם מואנס דבור מחכים לכדור הזה. מיכה, מערן רדי, אלברמן, ייני, אולי נעשה את זה מצד שמאל אם זה לא הלך מצד ימין, אז כך זה מגיע לקרלוס גרסיה. המכבי משחקת נכון, היא מניעה את הכדור. סכנין לא מפעילה הלחת על השחקנים של מכבי תל אביב, ולכן הרבה יותר קל לה גם להניע את הכדור. מיכה פנימה לגרסיה, גונזלו, וזה יהיה כדור של מיסק. כן, ניסה לעשות דבר יפה, אבל צריך לפעמים לעשות את הדברים הפשוטים ויעילים על חשבון היופי. שמונה נקודות יתרון ממכבי חיפה, ואם זה יסתיים כמו שזה עכשיו, היתרון הזה יצמח ל-11 נקודות עד הדרבי של חיפה. סיב מוריד לדבור, ייני,
טיבי. מיכה פנימה, אבל ויצמן גולה של הכדור. בדקות האחרונות מכבי עושה מה שהיא רוצה, מניעה את הכדור, צריכת נכון עם המון המון ביטחון, סכנין גם נותנת לה להניע את הכדור. יש עוד בני סכנין? ויצמן, טובול, משתעשע באזורים שאסור להשתעשע בהם, ויצמן, עותמן, אבו סלח, לוקמן, ולא מחזיר אחרונית למחמוד אבאס. על מכבי תל אביב נשארת עם הכדור גונזלו גרסיה. נקבל בחזרה מאלברמן. דבור, דבור כבר 9 משחקים לא כובש. דבורים 7 שערים, התחיל את העונה יוצא מן הכלל. תראה, זה טבעי ששחקן שמתנדנד בין הספסל לבין ההרכב ונכנס פה כמה דקות, פה הביטחון שלו גם לא יורד. הביטחון של גרסיה יורד? רצה למסור כדור טוב לפריצה, לא הלך לו. כן, אבל דבור היה לבד לחלוטין, הוא ניסה לעשות את המיוחד עם חיצון ימין. אבל אתה יודע מה, עד עכשיו דקות טובות של גרסיה, כן, משחק כמו שהוא כן. צריך, כן, מניע את הכדור, לא מנסה להתחכם. הפעם האחרונה שדבור קבע זה היה ב-6-2 של מכבי תל אביב מול הפועל חיפה, הוא עשה את זה בצמד. מה שאני יכול להגיד לך שבדקות האחרונות אתה רואה שמכבי, אם היא תרצה, היא תוכל להבקיע עוד שערים, היא מגיעה בקלות לשער של קנדיל. כמה שהוא רוצה להבקיע שער היום רדי. אתה חושב? כן, 3 פעמים הוא בעד לשער, 3 הבעיטות שלו יוצאים מחוץ למסגרת. עכשיו נראה לי שהוא יהיה יותר מרוכז. אל תשכח שיש לו אוהדים במכבי תל אביב בצד הזה, וגם אני בטוח שיש לו אוהדים בסכנין, הוא עשה פה עונה גדולה. כל ההתקדמות שלו בשנים האחרונות זה פה בסכנין. ואל תשכח שיש לו חומה של 3 שחקנים מסכנין, רדי בועד! איזה גול! מהרן רדי כובש את השביעי של העונה ב7 משחקים שונים, 3-0 למכבי תל אביב עם כדור חופשי מושלם! מושלם, לא חומה ולא 3 שחקנים, ככה בועטים כדור חופשי. אז מה שיש לי להגיד על רדי זה שמעבר למה שיש לו את כל היכולות שלו, של שחקן חכם, של שחקן שהשתלב יוצא מן הכלל במכבי תל אביב, יש לו גם את זה, את הביתה הרחוקה, את הביתה המדויקת. בכלל אני חושב שרדי עשה התקדמות יוצאת מן הכלל, הגיע לקבוצה גדולה. זה אומנם לקח לו זמן עד שהוא הגיע לקבוצה גדולה, אבל כמה הוא הפך להיות שחקן חשוב במערך של אוסקר גרסיה. 3-0 לזכותה של מכבי תל אביב, מהרן רדי עם השלישי. אין לי טענה אחת למחמוד קנדיל בספיגת השער הזה, הכדור שלו מסובב, מדויק, כמו במשחקי הפלייסטיישן, אין מה לעשות. כבר מבין מי יאכל ארוחה על חשבון מי. מצחיק אותך פתאום, לא נשמת עד הדקה 82. אכן, מכנס התחייב על 3 שערים לזכות מכבי תל אביב במשחק הזה. לא התחייב על תוצאה, לא התחייב על מנצחת, על זה שמכבי תל אביב תכבוש שלישייה. ואמרתי לך שהשער האחרון יופקע אחרי הדקה 80, אתה זוכר את זה טוב? זוכר את זה טוב, יש לך ארוחה.
לא רוצה להגיד את המסעדה כדי לא לעשות פרסומת, אבל יש לך ארוחה, זה בסדר. אבל אמרתי, שיר... אמרתי כן. עוד משהו שאני מקווה שנעמוד בו, ש... שבסכנין יובקי יותר שערים מאשר בקלאסיקו. כן, נכון. אז כרגע... כרגע הכל בסדר. חלד חלילה מול אלברמן, חלילה איים יותר, אבל אלברמן בקבוצה שלו ביצעו יותר, בלי לאיים. רדי. חדור פנימה, קנדיל יוצא, קנדיל קולט. סכנין כבר לא במשחק, אנחנו רואים שסכנין איבדה את המערך שלה עם הכניסה של השחקנים במחצית השנייה, אבס ומערפת, הם עם הרבה שחקנים בחלק מהחלק האחורי דלול, מרכז המגרש עם לוקמן אחד בלבד, קשה לו להסתדר עם כל הקישור של מכבי תל אביב. עותמן! נוגע בגרסיה ויוצא לקרן. הקהל של מכבי תל אביב שוב מתחיל עם שירת ההמנון ומדליק מיותר לגמרי את הקהל של בני סכנין, בשביל מה ולמה. מהרן רדי יוצא, נכנס במקומו חסן אבו זיאד, אנחנו רואים את השער של מהרן רדי בדקה 82, כדור מסובב מעל החומה, קנדיל לא יכול להושיע, חסן אבו זיאד נכנס לשחק. כן, עשה את שלו מהרן רדי במשחק מצוין שלו, חסן אבו זיאד ייכנס לקישור, יעזור קצת לגל אלברמן. בינתיים פריצה נמצא שם כדי להרחיק, חסן אבו זיאד קדימה, דבור מגיע, מחזיר את הכדור לאבו זיאד. עכשיו לפני הביצוע הזה עוד תזכורת לבחירת השחקן המצטיין בערוץ ספורט אחד בפייסבוק, להשתתף בבחירה, אחד מכם יזכה בנופש בישראל. אקו 99 FM, הרדיו הכי טוב בסביבה. אקו 99 FM, שווה לחכות לסוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-23. כדור חופשי של מכבי תל אביב, בני סכנין כבר חושבת על המשחק הבא שלה, יהיה כאן קרוב בקריית שמונה, פעמיים מול קריית שמונה ברבע הגמר ובמסגרת הליגה, אבל הליגה הרבה יותר חשובה לבני סכנין. בלו, קרלוס גרסיה לאניימה, מכבי תל אביב חוזרת הביתה עם שלל גדול, עוד ניצחון השישי ברציפות, חמישה מהניצחונות האלה מבלי לספוג. זה נראה לך עוד שיבוץ של יעלום בתוך הכתר? למה לא? שלא יראה לי. עודד מכנס לבש את החולצה הצהובה של מכבי תל אביב, אם מישהו שכח במקרה. נכון, בעונה שהם זכו בגביע המדינה. סכנין בהתקפה. גנאים. נגיחה של טיבי שפתח את השער של סכנין בדקה ה-20. מחמוד עבאס, אניימה יוצא, אניימה קולט. מיכה יחד עם עותמן אל הרחבה, הכדור הזה יוצא לקרן. בינתיים אנחנו עם עוד תזכורת לבחירת השחקן המצטיין, ערוץ ספורט אחד בפייסבוק, משתתפים בבחירה, אחד מכם יזכה בנופש בישראל. אקו 99 FM, הרדיו הכי טוב בסביבה. אקו 99 FM, שווה לחכות לסוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-23. גרסיה!
בועט גבוה. טוב, בוא נגיד לך ככה לגבי גרסיה. כן. אם אני הייתי מגיע למצב שגרסיה הגיע אליו, אני חושב... היום או אז? עכשיו. אני חושב שאני ב-99.9% נותן פס רוחב וזה 4-0. אבל, בגלל שהיה לו משחק טוב, ואני באמת חושב שהוא נכנס, הוא רצה להפקיע שער וזה בסדר. ב-3-0 אתה יכול לעשות את זה, למרות שבטוח שכשיחזור, אולי אם אוסקר גרסיה יראה לו את זה, הוא יגיד לו משהו אחר. אבל אני חושב שבאמת הייתה לו כניסה טובה, הוא מאוד מאוד רוצה להצליח במכבי תל אביב, ואני גם בטוח שהוא מאוד מאוד רוצה להישאר במכבי תל אביב, כי זה מועדון גדול, ולכן רוצה גם להיות היום שותף בניצחון הזה, אבל גם עם איזשהו הפקעת שער. מן הון להון, אנחנו נכנס... למכבי תל אביב. טיבי, פריצה, רדי, וסכנין תחפש את הנקודות בשבוע הבא בקריית שמונה, ואחר כך בשבעה משחקים שיהיו לה במסגרת משחקי הבית התחתון. לא סימפטי. לא סימפטי בכלל יהיה להיות בבית התחתון. חצי דקה לפני תוספת הזמן. שירן ייני, קרלוס גרסיה, דקתיים תוספת זמן. טיבי סלח מנע מדבור שער רביעי במשחק הזה. מחמוד אבס קנאי, עותמן, ערפת, עותמן. הם רוצים שיסטיין כבר המשחק הזה. תשאל אותם אחד אחד, ואם אתה שואל אותי, מכבי עכשיו גם טעות בין פריצה וזיו, יכולה לעשות עוד שערים. אם החבר'ה אלה היו רוצים והיו נחושים, זה הזמן לעשות הרביעי. 56 שערים כבשה עונה מכבי תל אביב ב-25 משחקים. וואו, וואו. ערפאת נוגח לידיים של אניימה. תמה דקה מתוספת הזמן. זהו גנאים שמקביע, ערפאת שנוגח. כן, אבל זאת לא נגיחה שיכולה להכניע את אניימה. דור מיכה, פנימה לדבור. אבו סלח. דבור. יותר מדי לבד אבו, יותר מדי. הוא רוצה, אני מבין שהוא נכנס והוא רוצה, והוא רוצה להוכיח, והוא בטח גם רוצה לכבוש, אבל אתה צריך להיעזר בחברים שלך. היה לו מקום לעשות דאבל פס עם פריצה, לא לנסות לעשות את הכל לבד. הוא מאבד הרבה כדורים וחבל, כי הוא שחקן מאוד מאוד מוכשר שהפקיע 7 שערים, והוא יודע להפקיע שערים, והוא יכול כן להשתלב בהרכב של מכבי תל אביב. הסתיים המשחק בתוך ה-3-0 למכבי תל אביב. האלופה שבדרך פורסת את בני סכנין, משתלטת כמה שהיא רוצה על מרכז השדה, עושה מה שהיא רוצה בחלק הקדמי, מכניעה 3 פעמים את מחמוד קנדיל. פעם אחת זה היה איתן טיבי, אחר כך זה היה פריצה, ולסיום הכינוח הנהדר שמעניק כאן מהרן רדי. ניצחון גדול לקבוצה גדולה, 3-0. תראה מוטי, הפערים גדולים.